טוב, בקיצור. תן תזמון סלון פרק 12. מאשר תזמון סלון פרק 12? מאשר. תזמון סלון פרק 12? איזה כיף. לקראת החתונה. יום לא יכול לפרסם. קלתי פה. הוא נתקע. תסתכל, נירית התקשרה, תראה באיזה שעה. נירית התקשרה, באיזה שעה? הופה, 9:36. אוקיי, שלומי, מה יש לך להגיד על תסמונת לקראת החתונה 12? מה יש לי להגיד? כן, מה יש לך להגיד? אוקיי, לאן עכשיו דבר? אחרי כל התסמונות וזה, ועקבנו אחריך וזה, וכל הטרופים שעומדים אחריך, יום ביום, רואים את כל התסמונות שלך, הם רואים מה יש לך להגיד לכל הטרופים בבית שתמכו בך עד כה. קודם כל אני רוצה להוקיר תודה קרב לב למי? לא. S-U-K. S-U-K. זה אומר סופר יו קומפיר. אוקיי, סבבה? Don't break the law, motherfucker. אוקיי, don't break the law. שלומי, אתה מאשר את התסמונת האחרונה? I don't understand what you're saying, I don't understand. אוקיי, תודה רבה לשלומי. גלעד מאשר? מאשר. גלעד מעשן. ביי. מאשן.